בוקר טוב לכולם, כאן עדי ברומר, מהומאופתיה תינוקות וילדים, מה שלומכם? לאחרונה קיבלתי בקשות להכין סרטון על נושא של אסתמה ואסתמה בילדים. אז היום רציתי לתת לכם כמה נקודות חשובות סביב הנושא של אסתמה. אם אתם חולי אסתמה או שיש לכם ילדים חולים באסתמה, אתם בטח מכירים את הטיפול שכולל בדרך כלל נגזרות של בודיקורט, נגזרות של ונטולין, יש כאלה שמוסיפים גם סינגולר ושילובים שונים ביניהם. הבעיה היחידה איתם בעצם היא שזה לא תרופות על בסיס של ריפוי, זה תרופות על בסיס של מניעה, כל עוד לוקחים אותם. הן יוצרות הקלה ומניעה כל עוד לוקחים אותם ובמינון הנכון. המינון הוא מאוד מאוד קריטי, מכיוון שאם קצת מפספסים בו יכולות להיות תופעות לוואי מאוד לא נעימות, שיכולות להיות חוסר שקט והן יכולות להיות נדודי שינה והן יכולות אפילו להגיע לרמות של הסטרואידים שבהם, האטה בגדילה של הילדים, פטריות, פצעונים ועוד כל מיני שבעצם לא ניכנס אליהם עכשיו. וכמו שרובכם בטח יודעים, ההתמחות שלי הוא טיפול הומאופתי. אז מה הסיפור הגדול בהבדל בין טיפול הומאופתי לטיפול הקונבנציונלי באסתמה? אז דבר ראשון, מבחינת תדירות, התדירות והעוצמה של ההתקפים יורדת. בלי הצורך לקחת תרופות מניעה לאורך שנים. דבר שני, טיפול הומאופתי מחזק את המערכת החיסונית ולא מחליש אותה כמו נטילת תרופות לאורך שנים. עכשיו דבר נוסף, לנפץ כמה אמונות מסביב. אני יודעת שטיפול עד גיל חצי שנה הוא טיפול תומך בלבד. זה לא ככה בהומאופתיה. בהומאופתיה ניתן לטפל בכל גיל, גם לפני שמגיעים לגיל חצי שנה. דבר נוסף, יש אנשים שאומרים, אני מטופל כבר בוונטולין, אני מטופל בבודיקורט, אי אפשר לשלב הלך. זה לא נכון, אפשר לשלב את הטיפולים, וזה נכון שאי אפשר לרדת מתרופות בבת אחת. אבל ככל שמרגישים שיפור וככל שמתחזקים, אפשר לרדת לאט לאט עם הידיעה של הרופא המטפל מהתרופות הקונבנציונליות. וככה בעצם יימנעו התקפים חוזרים, הילד יתחזק וירפא ולא יזדקק לתרופות מניעה למשך תקופה ארוכה. בסופו של טיפול הומאופתי, המטרה היא בסך הכל לא להזדקק לתרופות, להיות בריאים. וזה אומר לא לתרופות קונבנציונליות ולא לתרופות הומאופתיות, פשוט להיות בריאים. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות של ילדים שטיפלתי בהם. למשל היה לי ילד שכל פעם בהתקף הוא היה ממש נחנק. זאת אומרת שהוא התחיל והוא היה חייב אוויר, לא סתם לפתוח חלון, ממש ינשפו לו אוויר חזק על הפנים. אחרי שהוא קיבל את הטיפול, הוא לא חווה יותר התקפים ולא היה צריך יותר תרופות. לא למצבים אקוטיים ולא למצבי מניעה. או למשל ילד שטיפלתי בו, שלמרות שהיה מטופל בתרופות קונבנציונליות, כל פעם היה לו התקף שנמשך לאורך יותר זמן. בכללי הוא היה ילד שסובל מנזלות ירוקות על בסיס כרוני, היה לו מזג בכייני והוא היה זקוק להמון תשומת לב. ככל שהטיפול המשיך, התדירות והעוצמה של ההתקפים ירדו עד שהם עברו בכלל. על הדרך הוא גם נפטר מהנזלת, והוא גם היה הרבה פחות בכייני ועם הרבה פחות צורך בתשומת לב כל הזמן. אז אם אתם רוצים עוד מידע או שיש לכם עוד בקשות, אתם מוזמנים בכיף להוריד את הספר שלי מהלינק שמופיע כרגע על המסך. ואתם מוזמנים בכיף לשלוח לי שאלות או משוב או בקשות, ואני תמיד כאן ואשמח לענות.